טוב, אז אני רוצה שאנחנו נמשיך. היום אני רוצה לדבר איתכם על כמה נושאים נוספים בחשמל, ואז לתת לכם איזושהי משימה קטנה. אז אנחנו בעצם התחלנו לדבר על הנושא של זרם חשמלי. אמרנו שזרם חשמלי זה שיש לנו תנועה של אלקטרונים, לא בהכרח אלקטרונים, באיזשהו גוף, משהו שיש לו מטען חשמלי, במעגל סגור. עכשיו, אם אתם מסתכלים על התמונה למטה, זה כאילו איזושהי המחשה לגבי מה קורה. אתם רואים שיש לנו איזשהו חוט, שזה סוג של צינור, ויש לנו את האלקטרונים, כן, העיגולים האלה עם המינוס, כי יש להם מטען שלילי, והם זזים. עכשיו, יש באיזושהי נקודה, אני עושה איזשהו חתך רוחב. כלומר, איזשהו חתך שהוא לרוחב הפס עצמו, ואני בעצם סופר כמה אלקטרונים עוברים. כן, תחשבו על זה עכשיו, נניח אני עומד בכביש, אני שוטר עומד על הכביש עכשיו, ואני סופר מכוניות. עכשיו, מה שאני מבין, שבעצם ככל שעוברות יותר מכוניות, זה אומר שיש יותר, יש יותר תנועה, יש יותר זרם. אז גם בחשמל אנחנו רוצים לדעת את זה. כלומר, אנחנו רוצים בעצם לקחת חוט חשמלי, ולמדוד את כמות האלקטרונים שעוברים. לזה אנחנו קוראים עוצמת הזרם החשמלי. כלומר, עוצמת הזרם החשמלי זה כמות המטען שעוברת בחתך רוחב, שזה איזשהו פס מסוים, בכל שנייה. אז בואו תרשימו בבקשה את ההגדרה הזאת, זה בהמשך של השיעור הקודם, לא צריך דף חדש או משהו כזה. אני מזכיר שאם יש לכם שאלות או הערות או דברים כאלה, אתם יכולים גם במיקרופון, אבל כמובן גם לשלוח לי הודעות בצ'אט, או הודעה לכל הקבוצה, או הודעה פרטית, מה שנוח לכם. מה הכותרת? זה המשך של השיעור הקודם, אין כותרת חדשה. אוקיי, כתבנו? רגע. רגע. רגע, רגע, עדיין לא. אז אני מחכה. אתה יכול להעביר. לא, לא. לא, לא. לא. כן, כאילו תחשבי שה החוט הזה הוא כביש, את עומדת בכביש ואת עושה כאילו איזשהו חתך לרוחב הכביש, סופרת כמה מכוניות עוברות. אז אותו דבר, פשוט סופרים כמה אלקטרונים עוברים. עכשיו זה... אוקיי, אפשר. לא! פיזיקה, חבר'ה, להירגע. אני לא עובר שקף, אני רק ממשיך עם השקף הזה. עכשיו, זה משהו שאפשר למדוד, המדידה עצמה היא, מודדים אותה, היא נקראת אמפר, כן, בקצפות הבאות A, שזה בעצם אומר לי מה הזרם עצמו. אז אם אתם פעם יצטרכם לשמוע את זה, את המילה אמפר... מתן שלי 5 אמפר. עשינו את זה במיקמק. סליחה? לא משנה. אוקיי. עכשיו, רק כדי להכניס קצת מספרים לפרופורציה, אם אנחנו מדברים על 1 אמפר, שזה זרם שיחסית נורמלי, אנחנו מדברים על סדר גודל של כמות כזאת של אלקטרונים שזזה, שעוברת כל שנייה. זאת אומרת, זו כמות אדירה, כמות עצומה. כן, אני אפילו לא יודע מה זה המספר הזה, זה כאילו מיליארד מיליארדים או משהו כזה, אין לי מושג איך אומרים את זה, הרבה. כלומר, זרם חשמלי שהוא יחסית זרם חלש, עדיין מעביר כמות אדירה של אלקטרונים שעוברים, בגלל שהם כל כך קטנים, כן? אלקטרונים זה חלקיק מאוד מאוד קטן, ובעצם הסיבה שאנחנו קוראים לזה אמפר, זה על שם הבחור החתיך פה בפינה משמאל למטה, מי שפיתח את המכשיר הראשון שעודד למדוד זרם. הוא בעצם פיתח את המכשיר מדידת זרם, המכשיר שגם עבדתם איתו, אם אתם זוכרים במעבדה, היה את המכשיר שהיה בעצם איזשהו קו שקפץ מכל הכיוונים, זה אמפרמטר. הוא מודד זרם, אנחנו תכף נבין מה הוא עושה. כן, יונתן, יש לך שאלה? אני יודע את השם של המספר הזה, וזה 6 סקסטיליון. 6 סקסטיליון? כן, מהמילה סיקס. יש מיליון, ביליון, טריליון, קוואדריליון, ואז יש את... קווינטיליון, ואז סקסטיליון, ואז ספטיליון. אוקיי. נסתה לי כאב ראש. בוא נגיד שזה מלנת אלפים, זה מספר מספיק גדול מבחינתנו, מלנת אלפים? כן. זה הרבה. אז באמת אמפרמטר, הנה המכשיר שגם אנחנו עבדנו איתו, הוא מכשיר למדידת זרם חשמלי.
הוא בעצם, הוא מודד, מטר זה מדידה. אמפר מטר מודד אמפרים. אז זה גם שתרשמו שיהיה לכם. עכשיו, יש גם מיקרו-אמפר-מטר, שהוא מכשיר שמודד זרם, זרמים מאוד מאוד חלשים, זה אני בדרך כלל מספר, כי יש לנו גם מכשיר כזה במעבדה, שנחזור לבית ספר, נראה גם את המכשיר הזה, ואמפר-מטר הוא בעצם מחובר בטור למעגל החשמלי, כלומר, הוא נמצא חלק מהמעגל עצמו, והוא סופר את, את כמות האלקטרונים, יותר נכון, את כמות האמפרים שעוברת באותו זרם חשמלי. אז הנה ככה קלט מבחינת מספרים או דברים כאלה, נניח מחשב, הזרם שעובר בו הוא תלוי באיזה רכיב, הוא בין 50 ל-120 אמפר. סטארטר ברכב, אתם רואים יש לו יחסית זרם מאוד מאוד חזק כדי להניע את הרכב, מזגן, מטען, מכשירים שהם קצת יותר חלשים מבחינת העצמה שלהם, אז אתם רואים שהמספרים יותר נמוכים, וזה גם מה שאפשר להסתכל, ממש למטען לרכב, נניח שאתם רואים, מטען לטלפון, סליחה, שהאמפרים שלו יחסית נמוכים, אז תנסו לנחש מה היה קורה אם נניח הייתי לוקח מטען לטלפון, שהזרם שלו הוא במקום 2 אמפר, 20 אמפר. מה זה היה עושה לטלפון? נכון מאוד. בעצם אנחנו, כשאנחנו נדבר על זרם חשמלי, אנחנו נבין שהזרם שיכול להגיע מהשקעים בקיר הוא מאוד מאוד גדול, ורוב הפעמים מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו בעצם צריכים להחליש אותו. רוב המכשירים שלנו לא רגילים לזרם שמגיע מהשקע, כי הוא זרם מאוד גדול, ולכן אנחנו צריכים להחליש אותו, ואת זה אנחנו עושים בעיקר באמצעות הוספה של התנגדויות. אז זה קצת על מדידת זרם ואיך אנחנו מודדים אותו בעזרת המכשיר שהוא נקרא אמפרמטר. עכשיו, אנחנו מדברים פה גם על נושא של הולכה חשמלית, ואמרנו שבאופן כללי מתכות מוליכות חשמל, אבל אנחנו עדיין יכולים לדבר פה על רמה של מוליכות. יש מוליכות. מוליכים שמובילים יותר מהר, יותר לאט, אז מוליכות חשמלית זה בעצם אומר לי עד כמה החומר מוליך חשמל, אבל דווקא מה שיותר יעניין אותנו זה בכיוון ההפוך. אמרנו, אם אני רוצה להקטין את הזרם, אז אני לא רוצה שהמוליכים שלי יהיו מוליכים טובים, אני דווקא רוצה להוסיף איזושהי התנגדות מסוימת. כלומר, התנגדות חשמלית בעצם אומרת לי כמה החומר מתנגד לזרם החשמלי, שזו הגדרה שהיא הרבה יותר חשובה, כי אנחנו נדבר עליה בהמשך. אז בואו תרשמו את ההגדרה הזאת. אוקיי? רגע. עכשיו, מה שחשוב גם להזכיר כאן, שאנחנו מדברים פה על התנגדות חשמלית, ולא אומר שהזרם החשמלי לא עובר. הזרם החשמלי עובר, אבל הוא יותר חלש. יש עוד תכונה שהיא בעצם אומרת לנו, או מה קורה, או תכונה של חומר, שהוא לא מוליך חשמל בכלל. אם אני אומר שחומר הוא לא מוליך חשמל בכלל, איך אני אקרא לו? לא מוליך חשמל. אנטי חשמלי? בואי נשאל את זה אחר. אתם מכירים חומרים שהם בכלל לא מוליכים חשמל? כן. זכוכית. פלסטיק. פלסטיק לא מוליך, נכון מאוד. אוקיי? אז באמת, חומרים כאלה, ולכן לצורך העניין, אתם רואים, נגיד, כבל חשמלי, הוא בדרך כלל יהיה עטוף בפלסטיק, ואז אני יכול לגעת בו ולא להתחשמל. כלומר, מה שהוא עושה, הוא בעצם מבודד ביני לבין הזרם החשמלי. אז חומרים כאלה נקראים חומרים שהם מבודדים. נכון מאוד, עץ גם לא מוליך חשמל. נכון. ובעצם אנחנו גם מבינים שיש קשר הפוך בין המוליכות לבין ההתנגדות. כלומר, אם חומר הוא מוליך חשמל טוב, כמו מתכת, זה אומר שיש לו התנגדות נמוכה. אם חומר הוא מתנגד חזק, כלומר, נניח פלסטיק, זה אומר שהמוליכות שלו היא מוליכות מאוד מאוד נמוכה. אז יש קשר ישיר, וזה הגיוני. ככל שחומר מוליך, יש לו פחות התנגדות, ככל שחומר יותר מתנגד, הוא מוליך פחות חשמל.
שאלות לגבי הנקודה הזו? אוקיי. אז באמת, אנחנו מדברים פה על שני סוגים שונים של חומרים, מוליכים ומבודדים. אז חומרים מוליכים חשמל, אמרנו, זה המתכות, זה הכניסות איוניות. מבודדים, זה אומר שיש להם התנגדות שבאמת החשמל לא מצליח לעבור. אז זה פלסטיק, עץ, מים מזוקקים, גומי, זכוכית, חומרים שאנחנו מכירים אותם היום-יום. עכשיו, יש גם מצב ביניים, כן? חומר שנקרא מוליך למחצה, שזה תכונה מאוד מאוד מעניינת, כי החומר הזה, בעצם ההולכה החשמלית שלו, יכולה להשתנות. החומר הזה לפעמים מוליך חשמל, לפעמים לא. נניח סיליקון, או צורן בעברית, הוא חומר כזה. זאת אומרת, אם אני משנה את הטמפרטורה שלו, אז ברמות מסוימות הוא מוליך חשמל, וברמות מסוימות הוא לא מוליך חשמל. וחומרים כאלה, ובעיקר סיליקון, משתמשים הם הרבה באמת באלקטרוניקה, בבנייה של שבבים אלקטרונים. בעצם רוב המחשב שלכם, אם אתם מסתכלים במחת הרכיבים עצמם, הם רכיבי סיליקון. כי בעצם זה עוזר לנו לשלוט בהובלה הולכה חשמלית ולשנות אותה בהתאם לטמפרטורה, בהתאם לאור או דברים כאלה. יש אפילו אחד המקומות המפורסמים, יש בסן פרנסיסקו אזור שיש בו סיליקון ואלי. הייטק מרוכזות. מישהו אולי יודע איך קוראים במקום הזה? סיליקון ואלי. סיליקון ואלי, בעצם עמק הסיליקון, כי באמת אומרים שיש... עמק הסיליקון, כן. כן, יש שם כל כך הרבה חברות הייטק, שזה בעצם יש שם כביכול ריכוז מאוד מאוד גבוה של סיליקון בגלל הנושא הזה. אז זה ככה... זה סדרה. באלקטרוניקה, אז הולכה למחצה, או סמי-קונדקטור זה נקרא, זה תחום מאוד מאוד חזק שמה שעוזר לשלוט בהולכה החשמלית. זה קצת לגבי מוליכים ובודדים והתכונה של ההולכה החשמלית. שאלות על זה? אוקיי. אז עוד מכשיר שהוא מאוד מאוד חשוב, קצת התחלנו לדבר עליו ועכשיו אני רוצה שנגדיר אותו, זה נגד. טרנזיסטור! נגד זה לא טרנזיסטור. מה אתם צועקים? טרנזיסטור. שני. נגד זה רכיב שמתנגד למעבר הזרם. אז זה ההגדרה שלה, ושוב, חשוב לזכור, הוא מתנגד, הוא לא מונע, הוא לא חומר מבודד. בדרך כלל דווקא יהיה עצום ממתכת. ותחשבו, למה בכלל אני רוצה שיהיה לי רכיב שמתנגד למעבר של זרם? מה ההיגיון בזה? כדי להעט אותו. כן, סשה, מה אתה אומר? כדי להעט את הזרם. למה חשוב לי להעט את הזרם? לקלוט בזמן. אני רוצה להעט את זרם כדי שלא יהיה זרם חזק, אוקיי. למה כדי שזה לא ישרוף את מה שאנחנו רוצים. אוקיי, זה מה שאמרנו מקודם, שהרבה פעמים, אם יש לי רכיב מסוים שהוא רגיל לזרם מסוים, אז אני לא רוצה שהזרם בו יהיה זרם חזק, ולכן אני באמת יכול לעשות את ה... להוסיף נגדים. ברוב המכשירים החשמליים שיש לנו, בעצם יש בהם נגדים כדי להקטין את הזרם, וזה ממש יכול לבוא ולעזור לשלוט בזה. עכשיו, הנגד עצמו, עמידת התנגדות שלו היא תלויה בסוג שלו, איזה חומר זה, בצורה שלו, ואנחנו תכף נבין איך בעצם הצורה גם של נגדים, אבל אפילו גם של חוטים חשמליים, באמת משפיעה על ההתנגדות החשמלית. עכשיו, נגד, יש לו גם שימושים. לצורך העניין, אם אני לוקח, נניח עכשיו, גוף חימום. גוף חימום זה פשוט גוף שמזרים זרם חשמלי, ואני רוצה שהזרם החשמלי הזה יהפוך לאנרגיית חום. אז מה שאני רוצה, אני רוצה בעצם שהזרם יעבור שם כמה שיותר לאט. אם הזרם שם יהיה איטי, אז עכשיו יעבור הרבה מאוד אנרגיה חשמלית לאנרגיית חום. ובעצם כל הגופי חימום, כן, שנמצאים בקומקום, בדוד חימום, במזגן שלכם, בכל מקום, זה בעצם נגדים. עכשיו, דבר נוסף, נגד, זה גם משהו שאני יכול לשלוט בעוצמה שלו. אז אם מישהו מכיר מה שנקרא מעם אור, שאני יכול בעזרת אור לא רק להדליק ולחבות, אלא גם משפחה של האור. איך אני עושה את זה? אני בעצם שולט בעוצמה של ההתנגדות. עכשיו בואו תחשבו על זה רגע, לא ליצור תשובות, זה שאלת חשיבה לכולם. אם עכשיו האור שלי הוא דולק בעוצמה מלאה, ואני רוצה להחליש אותו, אז מה אני צריך לעשות עם הנגד שלי? בעצם כשאני לוקח את המעם אור ואני מקטין את העוצמת אור, מה אני עושה לנגד עצמו? מסובב אותו.
מסובב אותו, אבל לאיזה כיוון? שנייה, רגע. אתה מוציא אוכל, אתה מוציא אוכל. נגד הזרם. שנייה. עידו, אתה רוצה לענות? תלוי באיזה צד מסובבים, זה פשוט לכיוון. אז אני אומר, שוב, כרגע יש לך שתי אפשרויות, באופן כללי. מה שיש בתמונה? להקטין או להקטין. כשאני מקטין את האור, מה אני עושה להתאבדות? מגדיל את ההתנגדות. אני מגדיל את ההתנגדות. כן, מגדיל את ההתנגדות. אוקיי. אני לא יכול להגדיל את עוצמת הזרם, עוצמת הזרם היא קבועה. אני, כלומר, עוצמת הזרם שאני מקבל מהקיר. אם אני מגדיל את ההתנגדות, אני מקטין את הזרם. זה ההיגיון שעומד מאחורי. אוקיי? טוב. אז באמת, אם אנחנו מדברים פה על הולכה חשמלית, היא גם ממש תלויה בתכונות עצמם של החומר. כלומר, גם באורך שלו וגם באובי שלו, ופה אני שוב רוצה להחזיר אתכם להקבלה של המים. אז יש לכם פה שתי תמונות למטה, שיש איזשהו מאגר מים. עכשיו, אם נסתכל כרגע על התמונה הימנית, יש לי צינור צר לעומת צינור רחב, אוקיי? ובשניהם זורם מים. עכשיו, השאלה היא בעצם באיזה מהצינורות יש זרימה יותר חזקה של מים. באיזה מהצינורות? ברחב. צינור הרחב. אוקיי, בעצם יש יותר מקום למים לעבור, והדבר הזה הוא נכון גם לחוטי חשמל. כלומר, ככל שהחוט חשמל הוא רחב יותר, זה פשוט אומר שיש יותר אלקטרונים שמסוגלים לעבור. עכשיו, אם אני מסתכל על הצד השני, יש לי צינור שהוא צינור קצר, כלומר, המים עוברים דרכו וישר נשפחים, לעומת זאת יש לי צינור שהוא יותר ארוך. איפה לפי דעתכם בסופו של דבר תהיה זרימת מים שהיא יותר גדולה? בקצר. בקצר. קצר, לא? למה בצינור הקצר? כי המים יכולים להגיע יותר מהר. כאילו, זה כזה מתרחב למטה. נכון, בעצם ברגע שזה יוצא מהגבולות של הצינור, אז אין מגבלה, אין התנגדות, ולכן המים יכולים לזרום הרבה יותר. וגם כאן זה אותו דבר גם במעגלים חשמליים. כלומר, כל שהמוליך הוא יותר עבה, אז הוא יתרום להולכת חשמל גדולה יותר. פשוט יש יותר מקום לאלקטרונים לעבור. וככל שהוא ארוך יותר, אז דווקא יש יותר התנגדות. ואנחנו ממש יכולים לראות את זה. אם אני בונה מעגל חשמלי, אני רוצה שהמעגל החשמלי שלי יהיה כמה שיותר קצר, אז זה אומר שיש לי התנגדות. כלומר, גם החוטים שלנו, והחשמל, שאין להם יותר מדי התנגדות, עדיין, אם אני אבנה עכשיו חוט חשמל באורך של קילומטר, אז זרם החשמלי שמה יהיה יותר חלש מאשר אם יהיה מאגר חשמלי יחסית קצר. הדבר הזה הוא רלוונטי, בעיקר לנושא של הולכה חשמלית ודברים כאלה. אוקיי? שאלות לגבי זה? אוקיי. אז עכשיו, יש איזושהי משימה באופק, בעצם זו המשימה שאני רוצה שאתם תעשו, אני תכף אכנס אליה ואני קצת יסביר. מה אני מעורר? אבל, הראל, בוא תחכה לתוך חיים אם אתה רוצה לדבר. עכשיו, המשימה היא בעצם באמת בודקת קצת הנושא של השפעת זרם החשמלי, בעיקר מתכונה של חומרים מוליכים, מבודדים, אורך וכל הדברים האלה. המשימה היא כבר פתוחה לכם, אני רוצה שתעשו את המשימה עד מחר בערב, זו משימה קצרה, זה חצי שעה סיימתם אותה, זה לא משהו יותר מדי מסובך. אני כן רוצה אבל לראות שאתם מסיימים אותה עד מחר בערב, כדי שכבר ביום שלישי נוכל להמשיך. שוב, אם יש דברים שלא עובדים, בעיות, שאלות, אז צריכים לדבר איתי בקבוצה הכיתתית, וזה תזכורת לגבי המשימה בפיזיקה, להגיש אותה בבקשה היום, מי שלא הגיש, מי שלא יודע אם הוא לא הגיש, אז תוכלו להתכנסו גם בקלאסרום וגם בסמארט סקול, אני התקנתי ציונים. עכשיו אני רוצה, לפני שאנחנו מסיימים, להראות לכם בעצם את המעבדת חשמל. זה עבר לכם עכשיו לחלון גלישה שלי? כן. יפה. אז יש פה בעצם איזשהו תחליף למעבדה אמיתית, כי עכשיו היינו בבית ספר, היינו עושים ניסויים והכל היה טוב ויפה. יש פה מה מעבדה... מה שאתם מרגישים בהבדל? מה? כלום. אוקיי. אז אני רק רוצה להסביר קצת איך עובדים מעבדת חשמל הזאת, כבר במשימה הזאת שאתם תעבדו איתם, ובעצם כמעט בכל המשימות שלכם שאני אתן, אני אתן לכם משימות באופק, כי הן הרבה יותר מעניינות, וגם אני מניח שעכשיו יהיה הרבה פחות עומס על אופק מבחינת הכניסות, אז רק ככה קצת להכיר. אז מה שאתם עושים פה בעצם, אתם בונים מעגלים חשמליים. אתם רואים שהלוח שלכם, יונתן, בוא תהיה איתי בבקשה עכשיו, תתעסק בזה בסוף השיעור.
עכשיו, אתם רואים שהלוח שלכם בעצם מורכב מכל מיני נקודות אדומות, ומה שאתם יכולים, בין הנקודות האדומות האלה, להוסיף כל מיני דברים. נניח עכשיו, אם אני רוצה להוסיף סוללה, אתם רואים שיש לי פה סוללה עם פלוס ומינוס, אני גורר אותה, שם אותה באחד הנקודות, עכשיו יש לי פה סוללה. אם עכשיו אני רוצה לחבר את הסוללה הזאת, נניח אני רוצה לחבר נורה, אז אני שם פה נורה. עכשיו אני מחבר אותם בעזרת החוטים הירוקים, זה בעצם החוטי חשמל שיש לנו, אז אני שם חוט אחד פה, חוט אחד פה, וכמובן שהנורה נדלקת. אז בעצם אם אתם רוצים לנות מעגל חשמלי, אתם פשוט בונים אותו בעזרת הרכיבים פה, שימו לב שיש פה גם לא מעט רכיבים. אני קצת רוצה לעבור על כל אחד מהם שתבין מה הוא עושה. אז יש לנו פה מפסק. מפסק, ברגע שאני מחבר אותו, אני יכול להדליק ולחבות, בעצם להדליק את הזרם. זה איכות חשמל, אמרתי, זה אני יכול לעשות. זה סוללה, אוקיי? שימו לב, שאם אני שם סוללה ואני לוחץ עליה, אני יכול לשנות את הכיוון שלה. זאת אומרת, פעם אחת זה פלוס לפה, פעם אחת פלוס לפה. זה גם סוללה, רק שהיא סוללה הרבה יותר חזקה. נניח, שימו לצורך העניין, עכשיו אני מדליק את הסוללה הזאת. אוקיי, אתם רואים שהאור דולק נורא נורא חזק. רואים את הסוללה זה משפיע? זה אפילו מדמה לכם, מצבים שבהם הזרם החשמלי הוא חזק מדי. מה אמר, טל? זו הייתי אני, רוני. כן, רוני. אם אתה, הסוללה הקודמת, החלשה יותר, אם אתה הופך אותה, זה משפיע איכשהו? אז בואי תראי, נניח עכשיו, את רואה, יש זרם חשמלי? עכשיו, את רואה את הפסים, את הקווים הצהובים? נו. את רואה שהם כאילו זזים מפלוס בכיוון הזה? זה כאילו מראה לך את הכיוון של הזרימה. אם עכשיו אני אהפוך, את רואה שזה עכשיו הפך את הכיוון? אז זה לא משנה. עכשיו, עקרונית זה משנה את הכיוון זרימה. השאלה היא אם זה משפיע על הנורה, אם זה משפיע על הזרם, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל זה בעצם משנה את הכיוון של הזרימה עצמה. אוקיי? סבבה. יפה. אז יש לנו פה סוללה, יש פה סוללה שהיא יותר חזקה, יש לכם פה את המכשיר הזה, אוקיי? המכשיר הזה, אם אני שם אותו חלק מהמעגל, אז זה בעצם אמפרמטר. עכשיו, אתם רואים שהוא נותן לי פה את המספר, הוא נותן לי מינוס 199, MA. MA, M קטן, זה כאילו מילי אמפר. זאת אומרת, זה מאוד מאוד חלש. עכשיו, שימו לב, שחיברתי אותו ככה, אז הכיוון היה, המספר היה מינוס, עכשיו שאני הופך אותו, המספר הפך לחיובי. כי עכשיו בעצם הזרם עובר מהכיוון הזה דרך האמפרמטר והוא מראה אותו. שמבחינתנו הכיוון פחות קריטי, אבל במשימה עצמה, אם שואלים אתכם מה עוצמת זרם, תמיד תרשמו את הערך המוחלט. כלומר, אם קיבלתם תשובה שלילית, נניח פה, קיבלתם מינוס 199, תרשמו 199. אוקיי? אז זה האמפרמטר אם אני רוצה למדוד את העוצמות זרם. עוד רכיבים שיש לכם פה, יש לכם פה נגד. שני אלה בעצם זה נגדים, נגד של 5, נגד של 10. כן, אתם רואים שאם אני אוסיף נגד לה, אז זה גרם עכשיו לנורה להיות יותר חלשה, להחליש את הזרם. אתם רואים, עכשיו הזרם הוא 120. אם אני אשים נגד של 10, זה אפילו עוד יותר יחליש את הזרם, כלומר יש לכם פה נגדים לשחק איתם, ויש לכם פה כל מיני חתיכות, סוגים שונים של מוליכים. נניח, אם אני אשים עכשיו עץ, אתם רואים שהמעגל לא עובד, כי עץ לא מוליך חשמל, ולכן אין לנו בעצם הולכה חשמלית. אם אני אשים נחושת, אז יש לי. יש לכם פה גם נחושת, יש לכם פה כרום ניקל, ויש לכם פה כרום ניקל 2, זה בעצם כאילו חוט שהוא יותר עבה. כי אחת המשימות שלכם זה לבוא ולבדוק איך עובי המוליך משפיע על הזרימה החשמלית. אז אם אתם רוצים, אתם פשוט משתמשים פעם אחת בכרום, פעם שני בכרום ניקל, כן, אפשר אגב להעריך את המעגלים. המעגלים יכולים לתפוס פה כמה שיותר מקום, אין איזושהי בעיה לגבי זה. וגם במקום נורה, לשים דברים אחרים. כן, אם אני שם עכשיו מעברר, בואו נניח לשים שיהיה קצת דברים חזק, תמיד אז המעברר מסתובב. אם אני שם רדיו, שומעים? זה מוזיקה. זה של הרדיו, כן? אם אני שם את הרובוט, אז אפילו יש לי רובוט ככה שזז ורוקד. אז זה ככה מבחינת העבודה עצמה. יש פה גם בצד שמאל למטה מד מתח. כרגע הוא לא רלוונטי, כי אנחנו עוד לא למדים על מתח, ואנחנו לא ניכנס לזה. אז כרגע הרכיב הזה הוא פחות קריטי.
אבל שוב, זה בעצם הדרך שלכם לעבוד עם המעבדת חשמל, אתם יכולים לבנות פה בעצם מה שאתם רוצים מבחינת העבודה, וכמו שאמרתי, המשימה היום היא מבוססת על זה, אתם בעצם נכנסים למשימה, בתוך המשימה יש לכם את המעבדת חשמל הזאת, וגם שאר המשימות, כנראה שיהיו שם, כי זה באמת עוזר לנו לדמות מעבדת חשמל אמיתית, שאנחנו עכשיו לא יכולים לעשות. אז המשימה שלכם, אמרתי, היא מהיום עד מחר בערב, והמשימה בפיזיקה, מי שלא הגיש שלא סיים אותה, אם הוא מגיש עד היום, אז נחשב לו הגשה בזמן, אחרת מתחיל להוריד בציון. בסדר? חבר'ה, שאלות? הכל כפיש. לא. הכל סגור? איזה לא. פיש. פנטסטי. נתת לכם משימה להיום, כרגיל, שאלות. פנטסטי. אני זמין בקבוצה, שיהיה לכם המשך יום נפלא, ואנחנו, השיעור הבא שלנו יהיה ביום שלישי ב-12. שיהיה בהצלחה, רואי. גם לך, אבל. ביי, ליטר. ביי. You're a stranger things. ביי, יוש.